ערב טוב לכולם, אני אשמח מאוד שמישהו יכתוב לי שרואים אותי, רואים את כולם. רואים את המצגת, רואים אותי, מישהו יכול לכתוב לי בוואטסאפ. תודה רבה. טוב, אנחנו ממש נתחיל בעוד דקה-שתיים. תודה לכל מי שיגיב. אנחנו ניתן עוד קצת זמן, לא הרבה, למאחרים. אני יודע שכולם רגילים לזום, אבל אני מעדיף להשתמש באפליקציה הזאת של GoToWebinar, למרות שזה מצריך אנשים להוריד אפליקציה אחרת, או להוריד למחשב אפליקציה מהאינטרנט. ברור שזה טיפה מקשה, אבל זו אפליקציה, באמת זה מערכת ברמה אחרת מאשר זום, וגם מאפשרת לכל אחד להישאר אנונימי, בלי מצלמות, בלי מיקרופונים, ובעצם לאפשר למי שמעביר את זה, להעביר את זה באופן יעיל ומהיר. ננסה לראות רגע אם אפשר לשאול שאלות תוך כדי, אז מי שרוצה לנסות לשלוח לי צ'אט, אז מוזמן דרך התוכנה עצמה. נראה אם נצליח לראות, אם יש שאלות, והאם אפשר להפעיל את הצ'אט. אני רואה שאנשים עדיין מצטרפים, אז ניתן לזה עוד 2 דקות ככה. מישהו כותב לי שלא רואים אותי, כשאני אומר רואים אותי, הכוונה אם רואים אותי במצלמה, או שרואים רק את המצגת ואת התמונה שלי על המצגת. אז מי שרוצה לכתוב לי בוואטסאפ, יכול לכתוב לי. תודה לכל מי ששולח רשמים. אוקיי, אז יש רק אחד שטוען שרואים רק את המצגת. כל השאר אומרים שהם רואים גם אותי וגם את המצגת. אוקיי, אז כנראה שבתצורה מסוימת אמורים לראות גם אותי וגם את המצגת, שזה באמת המטרה. אוקיי, אז הנה אנחנו 8:05, נראה לי אפשר להתחיל. אז יש פה מכל עשרות בעלי עסקים שבאמת הצטרפו אלינו היום להדרכה הזאת, יש פה בהחלט הרבה מאוד חברים שהם לקוחות של המשרד שלנו, ויש פה הרבה שהם לא, אז אני מקווה לתרום מניסיוני ומהידע והמידע שיש לי לתת לכם, גם למי שלקוח כבר, גם מי שלא, ואנחנו נצלול ישר לעניינים. רק רוצה להקדים הקדמה אחת, בעצם יכולתי לעשות הדרכה של 10 דקות, רבע שעה, 20 דקות, ייקח זה להסביר את המענקים, לכאורה לשם זה התכנסנו. אני חושב שהתמונה צריכה להיות הרבה יותר גדולה,
כי לקחת מענקים זה משפיע על המס, לא לקחת מענקים זה משפיע על המס, וכן הלאה וכן הלאה. כלומר יש לזה משמעויות הרבה יותר גדולות מאשר רק לחשב האם אני אקבל 3,000 או 14,000 או 7,100 או כל מספר אחר שאתם יכולים לקבל, שזה באמת משתנה מאוד, ואני אראה את עיקרי הנוסחאות. אבל אני חושב שצריך לתת תמונה הרבה יותר כוללת, שבעלי עסקים בתאריך של היום, 12 לנובמבר, צריכים לדעת איפה הם עומדים לקראת סוף שנה, כדי באמת לא להיות מופתעים כשמגיע סוף שנה, או מופתעים בעוד שנה כשרואה חשבון שלהם, יש להם רואה חשבון, מגיש את הדוח מס, ואז מגלים שבעצם המענקים לא נלקחו בחשבון. זה קרה בזמן הקורונה, מענקים התקבלו בעשרות אלפים ומעלה, מאות אלפי שקלים אפילו, ולא תמיד היה סינכרון בין המיסוי של העסק, הן מבחינת מס הכנסה והן מבחינת ביטוח לאומי, ואז בעלי עסקים מצאו את עצמם באמת בבעיה. זה מצד אחד. מצד שני, נושא נפרד זה כל הנושא של החזרת המענקים, שבאמת היה ברדק מאוד גדול. הקלות הבלתי נסבלת, אני אגיד את זה בצורה הכי חמורה, שבזמנו היה אפשר לקחת מענקים בלי להניד עפעף, ב4-5 לחיצות כפתור, אפשרה להרבה מאוד בעלי עסקים, חלקם בתמימות, חלקם בפחות תמימות, לקבל מענקים ואז להידרש להחזיר אותם. ואחת המטרות באמת בהדרכה הזאת זה שתדעו את העיקרים, האם מגיע, האם לא מגיע, ולא סתם לזרוק כמה ויים במערכת של מס הכנסה ולהגיש ולקבל, ואז להיגרר אחרי זה לחובות ולדרישות החזרים. אני חייב לומר שמס הכנסה הפעם חיסת עצמו חוקית, ככה שכל מי שיקח כסף גם שלא כדין ויוכח שלא כדין ישלם קנס, לא רק ריבית והצמדה, אבל גם ריבית והצמדה, אבל הפעם גם ממש קנס. במה שנקרא, הם למדו לקח. הלוואי שהם היו לומדים לקח בצד השני, ומעניקים את המידע כמו שצריך, ועושים את החישובים כמו שצריך, ומאפשרים למייצגים להגיש כמו שצריך. נדבר על זה לקראת הסוף. אבל בצד הזה של מי שיקבל שלא כדין ויוכח שקיבל שלא כדין, מס הכנסה לגמרי חיסות עצמם, והגיעו למצב שאם באמת מישהו ייקח שלא כדין, הוא יספוג. אז שלום לכולם, לא הקדמתי ואמרתי מי אני, אז הנה עכשיו כבר הרבה אנשים הצטרפו נוספים. אז נעים מאוד, אלי קלופמן, אני בעלים של משרד א' ק' חשבות הציון, יש לי תואר ראשון בניהול, תואר שני מנהל עסקים, אני למעלה מ-25 שנה בתחום, ומומחיות שפיתחתי בעשור האחרון, זה באמת מומחיות בחיסכון במס לבעלי עסקים, באמצעות גם הבנה שלי וגם הבנה שאני מעביר ללקוחות עצמם, מה נדרש מהם כדי לחסוך מס, ולכן התכנסנו פה. אז מה נעשה? נחלק את זה לשלושה דברים. חלק אחד זה 5 דרכים איך לחסוך מס. הוצאות, ביטוח לאומי, פנסיה, קרן השתלמות, מס הכנסה. חלק שני זה יהיה המענקים עצמם. והחלק השלישי זה 2 כלים שאני רוצה להציג לכם. אחד זה כלי אוטומטי שיעזור לכל אחד מכם ותקבלו אותו בחינם, וקורס דיגיטלי שיוכל להרחיב לכם את הידע ואת המידע שיש לכם על העסק שלכם, וזה ממש נשאיר ממש לסוף. אז קודם חשוב לומר שיש 3 רשויות מס במדינת ישראל. למה אני מתחיל עם המידע הזה? כי שואלים אותי בקבוצות, ואני באמת מנסה לתרום הידע שלי בקבוצות וואטסאפ ובקבוצות פייסבוק, שואלים אותי, רגע, ההדרכה הזאת רלוונטית לעוסק פטור? בכלל, מה הקשר למס הכנסה? מה הקשר לביטוח לאומי? חשוב לשים פה את הדברים על השולחן. יש 3 רשויות מס במדינת ישראל, אין קשר ביניהם, לפעמים זה אפילו הזוי שאין קשר, אבל זה לא משנה הזוי או לא הזוי, אין קשר בין 3 הרשויות. לכן יכול להיות מצב
שהיא עוסק מורשה שמרוויח 150 ו-200 אלף שקל בשנה ולא משלם מס, כי יש לו ילדים עם נקודות זיכוי ויש לו חס וחלילה ילדים עם נכות או כל מיני סיבות למה לא לשלם מס, או הוא גר במקומות עם זיכויים מיוחדים כגון עוטף עזה, דרום, צפון וכולי, יכול להיות מצב שהוא יגיע ל-100, 150, 200 אלף שקל הכנסה בשנה ולא ישלם מס. לעומתו יכול להיות מישהו עוסק פטור שמרוויח רק 80 אלף שקל, רק 90 אלף שקל, ועדיין כן יהיה חייב מס, בעיקר אם הוא גם שכיר, אבל גם היא לא. ולכן האופציה של עוסק פטור לסגור מדפים, ואני משתמש בלשון מה שנקרא טנקיסטים, לסגור מדפים ולחשוב אני עוסק פטור, יאללה ביי, זו טעות וזה המקום לעצור את הטעות הזאת. אז קודם אני רוצה קצת להכיר, כיוון שבאמת כמו שאמרתי לא כולם פה לקוחות שלי, בואו נעשה איזה סקר קצר, איך אתם מוגדרים במע"מ, אם אתם עוסק מורשה, עוסק פטור, בעל שליטה בחברה בע"מ או כל דבר אחר, למרות שלא חשבתי על רעיונות אחרים מה יכול להיות חוץ מהאופציות האלה. אז בואו נראה מה אתם עונים. אני מקווה שאני אצליח גם להציג לכם את התשובות. 51% ענו. בואו ניתן עוד כמה שניות. יאללה, עוד 5 שניות. 5, 4, 3, 2, 1. אוקיי. בואו נעצור את זה. ובואו נראה איך מציגים את זה. הנה ככה מציגים את זה. יפה. אז יש לנו פה 76% שהם עוסקים מורשים. אז ההקדמה הראשונה שעשיתי הייתה קצת לגבי עוסקים פטורים. עוסקים מורשים בדרך כלל גם שולחים חומרים לרואה חשבון באופן קבוע, ועוסק פטור נופל בין הכיסאות. אז לפחות ל-24% עוסקים פטורים שנמצאים פה, הנה הטיפ הראשון, יכול להיות שאתם חייבים במס, זה הזמן לבדוק את זה, ולכן לשים לב ולא לחשוב שאתם פטורים ממע"מ ולכן אתם פטורים גם ממס הכנסה, זה לגמרי גורמים אחרים. אז נעבור לגבי מס הכנסה, אמרנו שנדבר לגבי הוצאות, בואו נעשה סקירה קצרה, 2 דקות, סרטון, על מה אני אסביר היום. בעל עסק, עוסק מורשה או עוסק פטור. מי שיכול לכתוב לי בוואטסאפ ששומעים אותי. מסתיימת שנה ואתם עדיין יכולים לחסוך מס. לשם כך יש לי 5 טיפים מהירים וקצרים. נתחיל מהטיפ הראשון והמוכר, והוא להגדיל הוצאות. אבל לא כל הוצאה תעזור, אלא רק הוצאות שהן מתכלות או שוטפות. כגון לקחת את הרכב לטיפול 15,000, לקנות ציוד משרדי, או לקנות מוצרים אם אינכם מנהלים אליי. הוצאות כגון רכב או מחשב או פלאפון חדש, תתחדשו, אבל יחסכו לכם שקלים בודדים של מס, כי הרכישה נפרסת כהוצאה על פני 3 עד 6 שנים, ולא תספיקו ליהנות מההוצאה השנה. הטיפ השני הוא הפקדה לפנסיה. המדינה מעודדת שתחסכו כסף לגיל פרישה. גם אם גיל פרישה נראה רחוק מכם, כי אתם צעירים בשנות ה-20, ה-30 או אפילו 40, המדינה נותנת לכם הנחה במס של 20 עד 35% לפחות, על הפרשה של עד 16% מהרווח של העסק, ועד 35,000 שקלים. הפרשה שתתקבל בקרן פנסיה לפני 31 לדצמבר, עד הרגע האחרון, ותיקלט בזמן, תיתן הנחת מס עוד השנה. טיפ השלישי הוא הפקדה לקרן השתלמות. לקרן השתלמות יש הטבה בזמן ההפקדה. כלומר, אם תפקידו עד 4.5% מהרווח של העסק, ועד 12,000 שקלים, ההפקדה תחשב כהוצאה מוכרת ותחסוך לכם מס. מעבר לכך, הפקדה של עד 18,500 שקלים, תקנה לכם פטור מהמס על הרווחים. רווחים שהייתם משלמים עליהם בשוק ההון מס בגובה 25%, כשתמשכו את הקופה בעוד 6 שנים. הטיפ הרביעי הוא הפרשה לביטוח לאומי. לא אכנס להגדרות האם כל עצמאי חייב בדמי ביטוח, אבל אם אתם חייבים בביטוח לאומי כעצמאים ותפקידו את ההפרשות עד סוף שנה, 52% מדמי הביטוח יהיו הוצאה מוכרת בעסק ויחסכו לכם מס עוד השנה. הטיפ החמישי, תופתעו אולי, זה מס הכנסה עצמו. אם תהיו חייבים במס ולא תשלמו את הכל השנה, השלמת המס תהיה בתוספת הצמדה וריבית מס הכנסה שהיא ריבית גבוהה מאוד. כדי לחסוך את הריבית, שלמו את יתרת המס בינואר ותחסכו את 100% מהריבית. אם הטיפים האלה עזרו לכם וחסכו לכם מס, ספרו לנו ולחצו ממש כאן. אם אתם רוצים הסברים מפורטים בחינם
בסרטון בין 20 דקות שהכנו עבורכם, תרשמו גם כאן למטה. בהצלחה ותשמרו על המס אצלכם בכיס. אוקיי, טוב, אז אלה הדברים שנעבור עליהם, אמרנו הוצאות, ביטוח לאומי, פנסיה, קרן השתלמות וזה. נתחיל לגבי הוצאות. אז קודם חשוב לדעת, בעצם בעל עסק משלם מס על הרווח שלו. כלומר, יכול להיות שאתם מגלגלים 300-400 אלף שקל בשנה, ולכאורה לפי הטבלה פה בצד ימין, הייתם אמורים לשלם סכום מטורף של, רגע, סליחה, יש לי פה בעיה. שנייה אחת. הייתם אמורים לשלם סכום מטורף של 30 ו... רגע, יש לי פה איזה בעיה, סליחה, הנה, הסתדרנו. הייתם אמורים לשלם 31%, התשובה היא לא נכונה. למה? כי מדינת ישראל אומרת, אתם אולי מגלגלים 400,000 שקל, אבל תשלמו מס בסופו של דבר לפי הרווח שלכם. לכן מאוד חשוב מה ההוצאות של העסק, ולשם כך התכנסנו. חשוב לומר עוד איזה אקסיומה שהרבה טועים בה. זה נכון שככל שתרוויחו יותר, תשלמו יותר מס. האם זה אומר שככל שאתם מרוויחים יותר, יכול להיות מצב שישאר לכם בכיס פחות? אין מצב. למה? פשוט מאוד. נניח שאתם מרוויחים 300,000 שקל. זה אומר שאתם במדרגה של 35%, או במדרגה השלישית מלמטה. האם זה אומר ש35% מ-300,000 ילך למס הכנסה והשאר יישאר אצלכם? לא. 10% מה-81,000 הראשונים, שזה 8,048, ילכו למס הכנסה. 14% מה-30,000 הנוספים, שזה 4,939, ילכו למס הכנסה. 20% מה-70,000 הנוספים, שזה 14,000, ילכו למס הכנסה. עוד 31% מ-77,000, שזה 22,000, ילכו למס הכנסה. כלומר, סך הכל תשלמו 49, ורק על ה-40,000 הנוספים, שבין המדרגה של 31 ל-35, רק עליהם תשלמו 35%. המשמעות של המידע הזה היא שזה נכון שככל שתרוויחו יותר, תשלמו יותר, אבל אין מצב שתרוויחו יותר ובכיס יישאר פחות. אז לכן אני מאחל תמיד ללקוחות שלי, תשלמו הרבה מיסים, כי זה אומר שאתם מרוויחים טוב. עדיין אני אדאג שתשלמו כמה שפחות, אבל כאיחול אני יכול לאחל גם לכל מי שפה והוא לא לקוח שלי, כמה שתשלמו יותר מיסים זה אומר שאתם מרוויחים יותר טוב, ובסוף תמיד יישאר לכם בכיס יותר, אין מצב אחר. אז נעבור לנושא ההוצאות. אז קודם אני מחלק את ההוצאות בעסק לשלושה סוגים. הוצאות ליבה, הוצאות רכב, הוצאות משרד. הוצאות ליבה זה כל עסק והעסק שלו. אם יש לי עסק שהוא סטקייה, הוא קונה בשרים, הוא קונה שתייה, הוא קונה פיתות, הוא קונה, משלם על גז, משלם לעובדים וכולי, זה הוצאות הליבה שלו. למה זה אומר ליבה? כי בלי לקנות את כל הדברים האלה, הוא לא יוכל למכור שווארמה או לאפה וכולי, בלי לקנות את המוצרים האלה. אבל אם אני במשרד שלי קונה לאפה, או קונה בשר, או שווארמה, או כל דבר אחר, האם אצלי זה הוצאה מוכרת? לא, כי אני לא מוכר את זה ללקוחות שלי. לכן כל עסק יש לו את ההוצאות שמוכרות אצלו בעסק בלבד, ולא מוכרות בעסק אחר, אלא אם כן עסק דומה. אז זה הוצאות ליבה, וכל אחד בלי חוכמות גדולות יודע בדיוק מה הדברים שהוא קונה, איזה שירותים הוא רוכש, איזה מוצרים הוא קונה כדי למכור, או מוצרים שהוא משתמש בשירותים כדי למכור את השירותים שלו לאחרים. ולכן כל אחד מהעסקים יודע איפה הוא בהוצאות ליבה. הסוג השני זה הוצאות רכב. המדינה מבינה שהרכב משמש לנסיעה ללקוחות, לנסיעה לרואי חשבון, פעם נסעו לרואי חשבון, מי שזוכר עוד, וכן הלאה וכן הלאה. הוצאות רכב משמשות את העסק בחלקן, ולכן המדינה אומרת, לא משנה איזה רכב, לא משנה כמה באמת מהרכב משמש את העסק הזה, מדינת ישראל החליטה 45%. למה? ככה. עכשיו, האם זה תואם באמת את המצב בכל עסק? לא. אני נותן דוגמה תמיד את העסק שלי. העסק שלי, הרכב חונה 5 ימים בשבוע בחניה של העסק. אני נוסע לפעמים ללקוחות, אני לא אגיד שלא, אבל עדיין ברוב הזמן הרכב בחניה, ולכן להכיר ב-45% מההוצאות שלי, זה אחלה ג'סטה שבעולם.
אבל לעומת זאת יש לי לקוח באזור המרכז, באזור גוש דן, הוא מפרפר עם הטנדר איסוזו שלו, לא יודע אם יש לו איסוזו, אבל לצורך הדוגמה, סביב השעון הוא טכנאי מזגנים, יש לו מזגנים על הגג ומזגנים בתוך הרכב וכלים וחומרים וצינורות וכולי וכולי, אין ספק שהוא משתמש ברכב הרבה יותר מ-45 ו-60 ו-70 ו-80 והוא יבוא ויגיד לי שאפילו 100% מהרכב. אין מה לעשות, מדינת ישראל החליטה 45%, יש כאלה שמפסידים מזה ויש כאלה שמרוויחים. תמיד תהיו בצד של מרוויחים, אבל זה המצב. הסוג השלישי זה הוצאות משרד. המדינה אומרת אתם צריכים לנהל את העסק שלכם מאיפשהו. אז אם אני מפעיל את העסק מהמשרד שאני סוחר, אז כל הוצאות המשרד מוכרות ב100%. אבל אם אני לא סוחר משרד אלא מפעיל את העסק מהבית, המדינה אומרת אין בעיה, נכיר בהוצאות משרד ביתי. יש כאלה שישאלו אתכם מה גודל המשרד, מה גודל הבית וכן הלאה. אצלי במשרד הלקוחות מכירים 25% מהוצאות הגז, חשמל, מים, אינטרנט, טלפון וכולי, מוכרות, כל השאר לא. אז זה הסוג השלישי. כמו שאמרתי בסרטון, מה קורה אם אתם רוצים לקנות רכב חדש? האם זה הוצאה שכדאי לעשות ב-12 לנובמבר 2023 כדי לחסוך מס השנה? תשובה היא לא. למה? כי רכב נפרס על פני 6 שנים. ואז אם עכשיו אנחנו בנובמבר, כמה נשאר מ-2023? בקושי חודש וחצי עד שתקבלו את הרכב ותקבלו את החשבונית. לכן זה יחסוך לכם שקלים בודדים. כנ"ל מחשב. קודם מדובר בסכומים הרבה יותר קטנים. אבל נגיד השקעתם במחשב 10,000 שקל, זה אומר הוצאה של 3,000 שקל כל שנה. אבל ב-2023 אין לנו כבר שנה שלמה, אנחנו באמצע נובמבר. אז זה אומר שזה הוצאה לחודש וחצי בלבד. גם פה לא תחסכו הרבה כסף. ולכן אם תשאלו איזה הוצאות כן, הוצאות מתקלות, הוצאות שבעצם אם אין לכם מלאי, אלא הוצאות של נייר למשרד, הוצאות של טונרים, הוצאות של אפילו טיפול הרכב, קחו את הרכב לטיפול בנובמבר או בדצמבר, שלמו על זה בינואר בכרטיס אשראי, את ההוצאה כבר קיבלתם בנובמבר דצמבר לפי החשבונית, ויש לכם הוצאה מוכרת, אמנם לא במלואה, כי כמו שאמרנו הוצאות רכב, זו דוגמה פחות טובה כי יש שם רק 45%, עדיין זה הוצאה מוכרת שיכולה לחסוך לכם מס. אז הגדלת הוצאות, לא סתם להגדיל הוצאות, להגדיל הוצאות רלוונטיות שבאמת יכולות לעזור לכם מיד כבר עכשיו. היה ובאמת הגדלתם את ההוצאות, כדאי לבדוק את מקדמות המס. מקדמות המס בעצם זה לא המס הסופי. מה הכוונה? יש 2 אופציות. אופציה אחת שמס הכנסה קבע לכם מקדמות. איך הוא יודע? א' הוא לא יודע. מה שהוא כן יודע זה איזה ענף אתם נמצאים. אז אם אני נגיד בענף החשבונאות, ואותו לקוח שלי מאזור גוש דן הוא באזור הטכנאי מזגנים, הוא בתחום הטכנאי מזגנים, יש למס הכנסה תיאוריה, סטטיסטיקה, מה אחוז הרווח של טכנאי מזגנים, מה אחוז הרווח של רואי חשבון יועצי מס כמוני, ובהתאם לזה הוא יקבע מקדמות. יש קשר בין הממוצע בענף לבין הלקוח הספציפי? ממש לא. אופציה שנייה, יש לכם רואי חשבון, יועץ מס, מוכשרים, טובים, נהדרים, והם קבעו לכם את מקדמות המס בהתאם למה שהם צופים שיהיה, או בהתאם למעקב מסודר אחרי העסק. מעולה. האם המצב נבדק באופן שוטף? האם אתם עוקבים אחרי בעצם התקדמות של העסק וכולי? אז זה הזמן לעצור ולבדוק האם מקדמות המס שלכם קשורים לרווח הנוכחי, גם בהתאם להכנסות, גם בהתאם להוצאות, כי כמו שאמרנו, בסוף המס הסופי יהיה על הרווח. בהתאם למדרגות המס, בהתאם לנקודות זיכוי כמו שמופיעות פה ולא נעבור עליהם כרגע, אבל בסופו של דבר מקדמות המס חשוב מאוד שיתאימו למצב העסק. הגורם השלישי זה ביטוח לאומי. חשוב לומר, לא כל עוסק חייב ביטוח לאומי. האם יש קשר בין ההתאגדות שלכם, הרוב פה עוסקים מורשים אמנם, אבל עדיין, האם כל עוסק מורשה חייב בביטוח לאומי? לאו דווקא. האם כל עוסק פטור עם ביטוח לאומי? גם לאו דווקא. יש פה כמה קריטריונים, בעצם 2. קריטריון אחד זה כמה שעות אתם בעסק. עכשיו תגידו לי רגע, מאיפה ביטוח לאומי יודע? התשובה היא הוא לא יודע, זה עניין של הצהרה ביניכם לביטוח לאומי. כלומר אתם אחראים, האם אתם רוצים לשלם ביטוח לאומי? עכשיו תגידו לי רגע, למה שאני ארצה?
אז הנה דוגמה, בחודש האחרון, כדי שלקוחות שלי יקבלו ביטוח לאומי, למרות שהם ידעו במהלך השנה, שנה וחצי, שנתיים שהעסק פעיל, שבשביל לקבל תגמולי מילואים בהתאם להיקף העסק, הם צריכים להיות מכוסים בביטוח לאומי, חלקם בחרו, ואולי בצדק, אני לא מצדיק אותם, לא לשלם ביטוח לאומי באמצעות זה שהם מגדירים שהם קצת שעות בעסק. אין בעיה. עכשיו פתאום הם במילואים, ויכולים להרוויח 5,000, 7,000 שקל, אחרי ההוצאות זה 4,000, 5,000, הם רוצים לקבל דמי מילואים בהתאם לסכום של העסק, של הרווח של העסק החודשי, פתאום, רגע, אבל הגדרנו שאתה לא חייב ביטוח לאומי, אז עשינו הגדרות ושינינו. אז זה אחד, יש פה כמובן גם נשים ולא רק גברים, לא בדקתי האמת אם יש פה רוב לגברים או נשים, אולי זה נושא לסקר אחר, בוא נסתכל ככה על השמות, נראה שהרוב פה, האמת שחצי חצי, אז לפחות לגבי נשים, הדבר המוכר והידוע זה דמי לידה, וגם פה, כדי לקבל דמי לידה, צריך להיות מכוסים בביטוח לאומי 10 חודשים. אממה, כמה זה הריון? 9 חודשים. בעיה. לכן, תמיד אני צוחק, אחד הראשונים או השני או השלישי או הרביעי שיודעים שעצמאיות בהיריון, זה רואה החשבון, מה לעשות? אם אתם רוצים לקבל כסף ביטוח לאומי אחרי הלידה, אתם צריכים להודיע לרואה חשבון, תשמע, אנחנו בהיריון בחודש שני, שלישי, רביעי, מתי שתודיעו עוד יש סיכוי להציל לי ביטוח לאומי אם לא שילמתם עד עכשיו, אתם יכולים גם להגדיל את הביטוח לאומי, א', לא לזקוף הוצאות, אם אתם לא חייבות במס זה יוצא משתלם מאוד, ב', בכלל להגדיל את הביטוח לאומי בהתאם למצב העסק ממש, ואז להגדיל את הדמי ביטוח לאומי באופן חוקי לחלוטין. אבל בשביל זה צריך להכיר את ההגדרות. א', הגדרה כמה שעות בשבוע אתם בעסק, ושתיים, יש מספר מינימלי שמתחתיו, שזה 71,000 שקל לשנה, אבל מסתכלים על זה חודשית, שזה בעצם כמעט 6,000 לחודש, מעליו חייבים ביטוח לאומי, לא משנה. עכשיו, 71,000 שקל, המספר הזה אמור להיות לא מוכר, אבל זה הרבה פחות מ-107,000 שקל. כלומר, אם התקרה של עוסק פטור זה 107,000 שקל, ויש פה עוסקים פטורים שאולי מרוויחים 70, 80, 90, ברור לכם כרגע שיכול להיות שאתם לא משלמים ביטוח לאומי, למרות שאתם עוסקים פטורים, אתם חושבים שאתם לא חייבים ביטוח לאומי בגלל שאתם עוסקים פטורים, ואתם מתאים את עצמכם, ולפה נכניס את הנושא הנוסף. יכול להיות שאם אתם חייבים ביטוח לאומי, ותגלו את זה בשנה הבאה, תשלמו את זה עם ריבית והצמדה, אבל אם תגלו את זה עוד השנה, תוכלו לחסוך, לא רק תשלמו את זה השנה בלי ריבית והצמדה, מה שתשלמו השנה יחשב כהוצאה מוכרת למס הכנסה, ואז תשלמו פחות מס הכנסה עוד השנה. כלומר, גם התשלום לביטוח לאומי בעצם מהווה חיסכון מס עוד השנה, אם אתם משלמים אותו עוד השנה. כמה זה ביטוח לאומי? גם פה יש שתי מדרגות, 6% ו-17.8, לא ניכנס לגמרי למספרים, בגדול גם פה. ככל שהרווח של העסק, עוד פעם, מדובר על אותו רווח שדיברנו מקודם, הכנסות פחות הוצאות. ככל שהרווח של העסק יותר גדול, משלמים יותר ביטוח לאומי, עדיין, גם אם עליתם למדרגה הבאה, זה אומר שאתם מרוויחים יותר. אין מצב שבכיס יישאר פחות, בדיוק כמו שאמרתי לגבי מס הכנסה, למרות שביטוח לאומי זה נטל מאוד גדול, וכשצריך אותם, בניגוד לפרסומת, ברגעים החשובים בחיים, הם לא שם. למרות זאת אני אומר, אם אתם חייבים, זה גם כדאי לשלם בזמן כדי לא לשלם עם זה, ריבית, וגם לשלם בזמן כדי לקבל חיסכון במס, כיוון שזו הוצאה מוכרת, ולכן כדאי לבדוק את הדבר הזה, ולשלם את המקדמות ביטוח לאומי עוד השנה, וכמה שיותר מהר. אז זה לגבי ביטוח לאומי. לגבי פנסיה, כמו שאמרתי בסרטון, המספרים שהיו בסרטון היו נכונים ל-2022, הם גם היו מספרים כלליים. אלה המספרים הנכונים ל-2023, בעצם הפרשה של עד 24,000 שקל, או 16% מההכנסה החייבת, אותה הכנסה חייבת שדיברנו מקודם, של הכנסה פחות הוצאה. כלומר, אם אתם מקבלים 300,000, מגלגלים נקרא לזה בלשון העם, 300,000 שקל בשנה, האם זה אומר שכדאי לכם להפריש 16% ב-300,000? לא.
בסופו של דבר צריך לראות את ה-300,000, להוריד את ההוצאות המוכרות, להגיע לשורה התחתונה 100, 150, כל אחד כמה שיוצא לו הרווח, 16% מזה, זה אומנם מתחלק ל-11 ו-5, לא ניכנס בדיוק לפינה הזאת, זה באמת חישוב הרבה יותר מפורט מדי, אבל סך הכל עד 16%, אפילו 16.5 בחלק מהמקרים, ייתן לכם הנחת מס בהתאם למדרגה שלכם. ככל שאתם מרוויחים יותר, אז הנחת המס היא יותר גבוהה. המדינה מעודדת את ההפרשה לפנסיה באמצעות ההטבת מס הגדולה הזאת, ובאמת, אם אתם מגיעים למסקנה שאתם מגיעים למס ורוצים לחסוך את הכסף הזה, חלק ניכר מזה באמצעות הפרשה לפנסיה. אמנם זה אומר להפריש לפנסיה פי 2, פי 3, פי 4 ואולי אפילו פי 5, עדיין זה להעביר כסף מכיס אחד לכיס השני שהוא עדיין הכיס שלכם. אמנם אם אתם בגיל 20 אז איפה אתם ואיפה הפנסיה, אבל אם אתם בגיל 40, 50 זה לא רחוק, תאמינו, זה מגיע, אפילו אני חושב את זה בגילי הצעיר, אבל זה יגיע, והכסף הזה בסופו של דבר הוא גם צובר ריביות ומרוויח כסף בשוק ההון וכו' וכו', ויותר מכל דבר הוא שלכם. ולכן אתם מעבירים מכיס אחד, מעבירים לכיס השני שנשאר לכם לגיל פרישה, בינתיים בכיס אותו אחד שממנו לקחתם את הסכום הזה, את המס למדינת ישראל חסכתם, ובכך עזרתי לכם לחסוך מס. קרן השתלמות, נהוג לקרוא לזה מקלט המס האחרון של מדינת ישראל. מה הכוונה? אחד, בדומה לפנסיה, הוא באמת מקלט מס. כלומר, יש לכם כסף שאתם שמים בצד, ולא תשלמו ריבית על הרווחים שלו. כלומר, נניח שיש לכם 20,000 שקל מיותרים בשנה, 19,920 זה המספר המדויק, במצגת, בסרטון נראה לי שהיה כתוב 18.5, אבל לא זוכר. בכל מקרה, 19,920 זה המספר המדויק, היה ויש לכם את הכסף הזה בצד, ואתם אומרים, אני רוצה להשקיע אותו בשוק ההון, נהדר, נניח ששוק ההון ירוויח בתשואה ל5-6 שנים, יש לכם פה טבלה של תשואות 2021, 2022 הקרנות הפסידו, אבל בהסתכלות בתמונה הכוללת תמיד יש רווח בסופו של דבר. מה שקופה הרוויחה, הפסידה ב-2008, שהיה השנה של הפסדים, היא הרוויחה פי 2.5 ב-2010-2011, אז תמיד בסופו של דבר בהסתכלות כללית יש רווחים. אז אם תיקחו את ה-20,000 שקל, תשקיעו בשוק ההון, תשלמו 25% מס רווחי הון כשתמשכו את הכסף. אבל אם במקום לעשות את הדבר הזה, תיקחו את אותם 20,000 שקל, 19,920, תפקידו לקרן השתלמות כעצמאי, והיא תשקיע בשוק ההון, את אותה צורה תקבלו, דרך הקרן השתלמות אחרי 6 שנים במלאת 6 שנים, את המס רווחי הון תחסכו ולא תשלמו. אז זה חיסכון אחד, באמת מקלט המס האחרון במדינת ישראל, אין עוד כאלה, יש דירה למגורים, אבל לצורך העניין, כסף מזומן, שהוא לא קניית דירה למגורים, וזה כספים הרבה יותר גדולים, משכנתא וכו', אבל בכסף מזומן של 20,000 שקל בשנה, אפשר להשתמש במקלט המס הזה. עדיין יש עוד חיסכון במס, וזה במועד ההפקדה. מקסימום ההפרשה לעניין החיסכון במס במועד ההפקדה זה 12,776. האם כל אחד פה בשידור הזה שיפקיד 12,776 יחסוך את כל הסכום הזה כמס? התשובה היא לא. זה גם תלוי בגובה הכנסה חייבת. שוב, אותו חישוב ראשוני שדיברנו על הכנסות פחות הוצאות, 4.5% בלבד מהסכום של ההכנסה החייבת יאפשר לכם לחסוך מס עוד השנה. לא רק המס בעוד 6 שנים כשתבדו את הכסף הפטור על הרווחים, אלא גם בזמן ההפקדה עצמה, בגבול של 12,700 שמופיע פה, או בגבול של 4.5% מההכנסה החייבת שלכם, בעצם יחסוך לכם מס עוד השנה. אז זה הדרך השלישית והרביעית. הדרך הרביעית, שכמו שאמרתי בסרטון, היא מפתיעה. בעצם מס הכנסה יכול לחסוך לכם מס הכנסה. אבל אני לא מדבר באמת שמס הכנסה חוסך לכם כסף, אלא בעצם יכול לחסוך לכם ריבית והצמדה. המדינה אומרת דבר פשוט. אתם מחזיקים ברגע זה, יכול להיות, כסף ששייך למדינה. אם אתם מחזיקים אותו אצלכם, בין אם אתם משקיעים אותו באמת ומרוויחים עליו כסף, ובין אם לא, אם אתם פריירים, מבחינת הכסף שייך לא לכם, הוא שייך למדינת ישראל. לכן כשתבואו לשלם אותו, שלמו ריבית והצמדה. אבל אם תשלמו את זה במקדמות מס במהלך השנה,
לא תשלמו ריבית והצמדה, תשלמו את זה בזמן, קבלו, לא תשלמו ריבית והצמדה. עדיין יש מה שנקרא פלן בי. ברגע האחרון, ב-31 לינואר 2024, לצורך השנה הנוכחית, עדיין אם תשלמו את יתרת המס, תחסכו את הריבית והצמדה. אם תשלמו עד פברואר, תחסכו 50%, עד סוף מרץ 25%. אם תגישו את הדוח מס באפריל, במאי, ביוני, ביולי, בספטמבר, באוקטובר, ואז תגלו שאתם חייבים, תשלמו ריבית והצמדה, והריבית והצמדה עכשיו במשק מטורפים, למעלה מ8% ריבית על מס הכנסה, על חוב למס הכנסה וביטוח לאומי, ולכן חשוב לשלם אם יש לכם כבר חובות ולא שילמתם במהלך השנה, אז כדאי לשלם. זו דוגמה של צילום וואטסאפ ששלחתי לכל הלקוחות שלי לפני שנתיים, שבעצם אומר להם, תשמעו, בואו נעשה חשבון, נגיע לחישוב כמה מס אתם תצטרכו להשלים, תשלימו את זה עכשיו, או לפחות עד סוף ינואר, ולפחות תחסכו את הריבית והצמדה. אז עברנו על 5 דרכים לחסוך מס. ונעבור, אני חושב, לסיבה שהתכנסנו, למרות שעוד פעם, אני חושב שבסופו של דבר המלחמה לא עומדת בפני עצמה, לצערנו היא כן עומדת בפני עצמה, אבל אני חושב שכבעלי עסקים אנחנו צריכים להסתכל על כל התמונה הכוללת, וגם איך אנחנו מתמודדים בשילוב המלחמה ובשילוב המענקים או לא המענקים עם שנת 2023, שבאמת היא שנה לא קלה, ומותר בימינו להגיד שהיא שנה קשה, באמת שיאים חדשים שלא הכרנו. אז קודם כללים עיקריים. הכלל הראשון, יש הבדל משמעותי בין יישובים בעוטף לשאר הארץ, נדבר על זה עוד רגע. דבר שני, המענקים הם חודשיים, כלומר, יש מענק שיבדק עבור אוקטובר, יש מענק שיבדק עבור נובמבר, היה והמלחמה תמשיך גם במהלך דצמבר, בלי חקיקה נוספת, תקנה פשוטה של שר האוצר, ודצמבר יקבל את החישוב שלו, בדיוק כמו נובמבר שעומד בפני עצמו ואוקטובר בפני עצמו, כלומר כל סכום שתראו בטבלאות, ועוד רגע נראה את הטבלאות, הוא סכום חודשי, זה אומר לקבל את הסכום הזה עבור אוקטובר, לקבל אותו עבור נובמבר, ולקבל אותו עבור דצמבר אם באמת המלחמה תמשיך כמו שהיא כרגע. עכשיו, יש פה 3 תאריכים שצריך להכיר, זה טיפה מסובך ולכן ננסה להסביר את זה בצורה הכי פשוטה. קודם יש לנו את נושא ההשוואה, כלומר, האם הייתה לכם ירידה בכלל או לא? אז השאלה היא, בחלק מהמקרים התשובה היא פשוטה. האם באוקטובר 2023 לעומת אוקטובר 2022 הייתה לכם ירידה של לפחות 25%? יש פה תשובה של go no go. היה ויש ירידה של 25%, אתם בכלל נכנסים פה לעסק. היה ואין לכם ירידה של 25%, אתם בכלל לא נכנסים לעסק. זה החלק הפשוט. החלק השני, אם אתם דו-חודשיים, זה דומה מאוד. בעצם אי אפשר לבדוק בנפרד את ספטמבר ואוקטובר, למרות שתיאורטית אפשר היה, המדינה החליטה שהיא לא רוצה לבדוק, ולכן בעצם המדינה אמרה אני אבדוק את הדו-חודשי של ספטמבר-אוקטובר 23, לעומת הדו-חודשי של ספטמבר-אוקטובר 22, ובואו נראה מה יצא. עכשיו, אם ייקחו 25%, זה לא פייר. למה? כי ספטמבר יכול להיות שהמחזור שלכם לא ירד, ולכן מה שעשו, הכל מחולק בשתיים. כלומר, אם הירידה המינימלית זה 25%, אז מספיק 12.5%, אם במדרגה הבאה צריך לרדת 40%, אז מספיק 20%, וכן הלאה וכן הלאה, בכל מדרגה של ירידה, ועוד רגע נראה את הטבלה, בעצם אם אתם דו-חודשיים, מחלקים את זה בשתיים, לגבי ספטמבר-אוקטובר. מה קורה לגבי נובמבר-דצמבר? בעיקרון אותו דבר, כל עוד נובמבר יעמוד בפני עצמו. היה והמלחמה תמשיך לדצמבר, מה שכרגע מסתמן, אבל אנחנו עדיין לא יודעים, אם המלחמה תמשיך לדצמבר, אז גם דו-חודשיים יסתכלו על 25% לגבי נובמבר-דצמבר, כיוון שבשני החודשים האלה ישבו לנובמבר-דצמבר 22. היה והמלחמה תסתיים עד סוף נובמבר, או מתישהו בתחילת דצמבר, ככה שהמדינה תגיד, עד כאן אין חקיקה של מענקים לדצמבר, אז דו-חודשיים עדיין ההשוואה תהיה 12.5% ו-20%,
וכן הלאה, כי בעצם לוקחים דו-חודשי ומשווים רק חודש אחד. מה קורה אם העסק נפתח אחרי ספטמבר 22? אז לכאורה, בין אם אתם דו-חודשיים ובין אם אתם חד-חודשיים, אי אפשר להשוות, אין מה להשוות. לכן מה שעשו, זה לקחו בעצם ממועד ההקמה, או מועד הדיווח הראשון, במידה ואתם עוסקים מורשים, עד 30/9 אם אתם חד-חודשיים, או 31/8 אם אתם דו-חודשיים, ומחלקים את זה במספר החודשים, וזה יעמוד מול אוקטובר או ספטמבר-אוקטובר 2023. כלומר, ההשוואה הפשוטה היא, אם העסק שלכם נפתח לפני אוגוסט 2022, גם אם הוא נפתח ב-30 לאוגוסט 2022, אז ההשוואה הפשוטה היא אוקטובר מול אוקטובר, או ספטמבר-אוקטובר מול אוקטובר, ספטמבר-אוקטובר. היה ונפתח אחרי ספטמבר 2022, אז הבדיקה היא יותר מסובכת, היא בעצם אומרת, אנחנו רוצים לדעת מה ממוצע המחזור ממועד ההקמה עד תחילת המלחמה, או חודש לפני, או חודשיים לפני, תלוי דו-חודשי או חד-חודשי, מחולק במספר החודשים, ואת זה ישבו למלחמה עצמה, כלומר לאוקטובר או ספטמבר-אוקטובר 2023. יש פה צ'ופר כבר בשלב הזה לעסקים שנפתחו אחרי ספטמבר 2022. למה זה צ'ופר? כי בעצם נותנים לעסקים חדשים להשתמש בנתונים הרבה יותר עדכניים. כלומר, יכול להיות עסק שנפתח ב-2021, ב-2022 הוא ג'יאג'יה, ב-2023 הוא פרץ קדימה, זה כבר לא מעניין אף אחד. כי ב-2022, כשהוא ג'יאג'יה, המחזור היה נמוך. אז כל מחזור שהוא ישווה ב-2022, ספטמבר, אוקטובר, נובמבר, דצמבר, זה בכלל לא משנה. העסק לא ג'יאג'יה ב-2022, והוא ניזוק כתוצאה מזה שב-2021 הוא כבר פתח, או ב-2010 או ב-1978. בכלל לא משנה. ולכן, כבר בשלב הזה, עסקים חדשים, יש להם פה צ'ופר רציני, לעומת עסקים ותיקים. הדבר הבא, הכלל הבא, המענקים חדשים, נחקקו ממש ביום רביעי האחרון בלילה, והמערכת להגשה תיפתח ב-16 עד ה-19 לנובמבר, 16 זה יום חמישי הקרוב, אני מיטב זיכרוני, אז זה אומר שסביר להניח שזה יהיה ביום ראשון. הכלל הבא, לא ניתן להגיש בקשה לפני הגשת דוח מע"מ אוקטובר או ספטמבר-אוקטובר לדו-חודשיים, ודוח מס הכנסה ניכויים, נדבר על זה מה הקשר לניכויים. הערכה היא שלפני סוף נובמבר לא נראה כסף אף אחד. הדבר הבא, בעל עסק שמגויס בצו 8, מקבל תגמול בביטוח לאומי, אני מזכיר מקודם, אם הוא מכוסה בביטוח לאומי, אבל גם אם הוא לא מכוסה בביטוח לאומי, הוא מקבל סכום מינימלי בהתאם לחוק, 215 נראה לי ליום מילואים, כפול מספר ימי המילואים, היה והעסק שלו מרוויח יותר והוא מכוסה בהתאם, אז הוא מקבל ליום מילואים יותר. אין שום קשר בין מה שהוא יקבל מביטוח לאומי כתגמולי מילואים, לבין מה שהוא יקבל פה כמענק, אלא אם כן יחקק אחרת, כנראה שלא. יש פה כפילות, ובהחלט מי שנלחם למעננו, ואנחנו יושבים בבית, אמנם גם לנו לא קל, גברים, נשים, אמהות, אבות וכולי, עדיין מי שנלחם למעננו כרגע בחזית כזאת או אחרת, בהחלט יש פה כפילות שללא ספק גם מגיעה להם. שימו לב, המענקים יהיו חייבים במס. כרגע לא יהיה חייב בביטוח לאומי, אלא אם כן יהיה שינוי, אבל חייבים במס ללא כל ספק. אנחנו נגיע לקראת הסוף לחישוב מס, ואז נראה איך לוקחים את זה בחשבון. אז עכשיו בואו נצלול יותר פנימה. אז קודם יש עסקים ביישובים בעוטף. עסקים ביישובים בעוטף, יש חוק מס רכוש, שבעצם מפצה אותם על הפער בהכנסות שלהם, לא לפי ההכנסות אלא לפי ההוצאות. עדיין הם מקבלים החזר מלא. כלומר, אין 25 ולא 20 ולא 12.5 ולא שום דבר. ברגע שיש להם חודש מול חודש, או במידה והעסק חדש יותר, אז ממוצע של חודשים עד המלחמה ובמלחמה ירידה, גם אם זה 5% וגם אם זה 2% וגם אם זה 10%, את הפער הזה
באמצעות כיסוי ההוצאות, המדינה משלמת באופן מלא. כרגע זה חל עד 7 קילומטר פלוס אשקלון ועוד יישוב, שכחתי את השם שלו, נראה לי מבטחים, ובצפון עד כ9 קילומטר, מכוסה כבר כרגע. יש תקנות שנמצאות בחקיקה, היום האמת שלא עקבתי אז אני לא יודע אם זה כבר עבר, אבל זה אמור לעבור, שהגבול יוגדל ל-40 קילומטר. עכשיו זו רשימה מאוד גדולה של יישובים, כולל אשדוד וקריית גת, ויישובים בדרום הר חברון כמו סנסנה, באמת יישובים במרחקים קצת יותר נדיבים, שגם הם ייכנסו לתוך התקנות. עדיין זה לא יהיה תקנות מלאות כמו של עוטף עזה 7 קילומטר ו9 קילומטר בצפון, אבל יהיה להם אופציה בעצם לקבל את מלוא הפער בהכנסות באמצעות ההוצאות גם כן באופן מלא. ניתן להגיש בקשה כבר עכשיו, בעיקרון זה עד 15 לנובמבר, אני הבנתי שדחו את זה ל-15 לדצמבר, תבדקו את זה, אבל המערכת לבקשת מקדמות כבר פתוחה לאופציה הראשונה של עד 7 קילומטר ו9 קילומטר, היא עדיין לא פתוחה למי שאמור לחקק עד 40 קילומטר, ולכן אם מישהו מאשדוד מנסה להגיש, מניסיוני בדקתי, גם אשדוד, גם קריית גת, לא הצלחתי, אבל מי שכבר ב7 קילומטר ו9 קילומטר, ויש לי גם כמה כאלה, בהחלט כבר הצלחתי להגיש. כל השאר מחכים לאותה מערכת שדיברנו מקודם. עכשיו אני רוצה לשתף אתכם, המענקים שאתם תראו עוד רגע, זה הגלגול האחרון שלהם, אבל הגלגול הקודם שלהם היה רחוק לחלוטין. אני לא רוצה להגיד שהיה פה שיפור מטורף, אבל היה שינוי, גם באחוזים, גם בבדיקות, גם בצ'ופר הגדול לעסקים חדשים שעוד רגע תראו את זה, דיברנו על זה מקודם, אבל יש פה עוד שני צ'ופרים הרבה יותר טובים, הרבה יותר רציניים, ובאמת עשינו מאבק מאוד גדול, ואני אומר עשינו, כי הנה דוגמה לנתונים לנייר עמדה שאני הפקתי גם עבור גוף חיצוני שנתן נתונים לחברי כנסת וגם לכתבה בדה-מרקר, שבאמצעות הכלי הזה, לחלק נתתי אפילו את האקסל הסודי עצמו, אבל באמצעות הכלי הזה יכלו להבין מה מדובר במענקים הראשונים. אל תסתכלו על הנתונים האלה כאילו זה נתוני האמת, זה לא נתוני האמת, זה היה הבסיס שהיה במקור, והמספרים אחרים לחלוטין. אני שמח מאוד שלפחות חלק מהמאבק הזה, באמצעות הרבה גורמים, באמת התקדם למקום אחר. אז ככה, אז קודם יש פה חלוקה אחת, שבין עד מחזור של 300,000 ומעל מחזור של 300,000, אוקיי? עכשיו השאלה הראשונית היא, מי נמצא במחזור עד 300,000 ומי נמצא במחזור עד מעל 300,000? עכשיו תבואו ותגידו לי, מה זאת אומרת, מה הבעיה? נבדוק מה היה המחזור, וזו התשובה, אם זה 200 זה פחות, אם זה 305 זה יותר. אז מסתבר שהתשובה היא לא פשוטה בכלל, כי בעצם לא תמיד מסתכלים על שנה מסוימת. מתי כן מסתכלים? נתחיל מהקל. מתי כן מסתכלים על שנה מסוימת? כאשר העסק נפתח עד 31 לדצמבר 2021. כמו שאמרתי מקודם, אם הוא נפתח ב-2021, אם הוא נפתח ב-2020, 2010 או ב-1977, מסתכלים על 2022. מה קרה ב-2023? לא מעניין. מה קרה מינואר? לא מעניין. אנחנו רוצים לדעת שנה שלמה, אתה פתחת את העסק מזמן. אגב, האבסורד הוא, יכול להיות מישהו שפתח עוסק פטור ב-2020 או 2018, לפני הקורונה, אחרי הקורונה, העסק ג'יאג'יה, פה 20, פה 30, פה 40 אלף, פתאום ב-2023 הוא רץ קדימה. אוקיי, לא מעניין אותנו. למה לא מעניין אותנו? כי ב-2022 היית עם עוסק פטור, קטן, 10,000, 20,000 שקל, אתה נתקעת בתוך הטבלה הקטנה הזאת של עד 300,000, ולא מעניין אותנו מה עשית ב-2023. אז כל מי שפתח עד 2021 נמצא בשאלה, האם 2022 זה המקום היחיד שבו שנה שלמה מלאה ועגולה נלקחת בחשבון, האם עברת את ה-300 או לא עברת את ה-300? ואז אם עברת את ה-300,
עוד רגע נראה את הטבלה של מעל 300. אם לא עברת את ה-300, לכאורה חשבון פשוט. אם אתה עברת את ה-50,000 ב-2022 עד 50,000, סליחה, מ-12,000 עד 50,000, הנה המספר 1,950 לכל חודש, עד 90,000, 3,150, בין 90 ל-107, לא סתם 107 מופיע פה, זה בדיוק אותה תקרת עוסק פטור הידועה, השתמשו בה הפעם גם במס הכנסה, באופן חריג, 4,200. כלומר, כל מי שהיה עוסק פטור ונפתח לפני 2021, לפני 31 לדצמבר 2021, נמצא בשלושת השורות האלה, בהתאם לאחוז הירידה, ספטמבר מול ספטמבר, אוקטובר מול אוקטובר, אוקטובר 23 מול אוקטובר 22, מה אחוז הירידה, בהתאם לזה יקבל, האמת שסליחה, לא בהתאם לאחוז הירידה, בכל מקרה המספר הוא אותו דבר, פשוט פשוט בהתאם לתקרת המחזור ב-2022, 2023 לא מעניינת אותנו, פשוט בהתאם לתקרת המחזור, סכום קבוע, לא משנה מה ההוצאות שלך, לא משנה אם אתה מעסיק עובדים או לא מעסיק עובדים, בכלל לא משנה, זה הסכום לכל חודש וזה הכל. היה והעסק נפתח אחרי 1/1/2022. אז שימו לב, יש פה שני צבעים, יש כתום ויש ירוק. יש מציאות של העסק נפתח בין ינואר לאוגוסט, לאוגוסט, לבין אם העסק נפתח, הנה פה בצד ימין כתוב, ינואר עד אוגוסט, לבין האם הוא נפתח מספטמבר ואילך. לכאורה, אין הבדל אם הוא נפתח בינואר, לא לכאורה, אין הבדל בין הוא נפתח בינואר לבין הוא נפתח במאי. המשותף לחמשת האופציות האלה, בחמשת האופציות האלה, בין אם הוא נפתח בינואר 22, בין אם הוא נפתח במאי 22, או אוקטובר 22, או פברואר 23, או מאי 23, שימו לב, 2022 נמחקה כלא הייתה. לא משנה מה היה המחזור ב-2022. מעניין אותנו, בגלל שפתחת את האקזל ב-2022, ואין לנו שנה שלמה ב-2022 להסתכל עליה, אנחנו רוצים לדעת מה עשית ב-2023. אז הנה הג'סטה השנייה, לעוסקים חדשים שפתחו אחרי ינואר 22, כי בעצם מתעלמים מ-2022 כי מבינים שהעסק היה חדש, ולכן הסתכלו להם על 2023. עכשיו, אם נפתח בין ינואר לאוגוסט, אז הסתכלו על 8 חודשים של 2023, או 9 חודשים, מחולק ב-9 או 8 כפול 12, עוד רגע אני אתן דוגמה שתבינו את הדבר הזה, אם נפתח אחרי אוקטובר 22, אז כנ"ל, לוקחים את ינואר עד אוגוסט, ומכפילים, מחלקים במספר החודשים של אותו תקופה, ומכפילים ב-12. עכשיו, למה אז יש הבדל בין הכתום לבין הירוק? אין הבדל בין הכתום לירוק לעניין המחזור, יש הבדל לעניין התשלום שעוד נגיע במסך הבא. אז יש לנו פה מציאות מעניינת, שבה פתח עסק ב-2022. GG לו נחמד כעוסק פטור, 10,000, 20, 30, 40, 50, נהדר, סיים כעוסק פטור, התחיל את 2023 כעוסק פטור, פתאום פרץ קדימה. מה זה אומר שהוא פרץ קדימה? פתאום יש לו מחזור של 15, של 20, של 25. אז יש לו מחזור של 25, ינואר, פברואר, מרץ, אפריל. מה קורה במאי? הוא הפך לעוסק מורשה. מעולה. מאי, יוני, יולי, אוגוסט, זה עם 25 לחודש, עם 20,000 בחודש, נעשה את זה עגול, עד אוגוסט, לכמה הוא הגיע? 8 כפול 20, 160,000. אז תבואו ותגידו לי, רגע, 160,000, הוא נמצא בטבלה פה, בין 107 ל-200, הוא יקבל בהתאם לירידה 3,125, 4,687, 7,500, לא, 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 שימו לב איזה ג'סטה נהדרת. מחלקים ב8, כלומר דיברנו על 20,000 לחודש, אז זה קל לחזור ל-20,000 המדובר, מכפילים ב12, ואופ, הגענו ל-240. אז בדוגמה שנתתי היא דוגמה לא טובה, כי עדיין נשאר בתוך הטווח הזה, אבל שימו לב, נעשה 30,000. 30,000 כפול 8 זה 240, אז לכאורה הוא אמור לקבל 4,000, 6,000,
9,600 או 12,000? לא, לא, לא. הוא עשה 248, 8 חודשים, אז נחזור ל-30, נכפיל ב-12, עכשיו הוא 360. אם הוא 360, אז הוא מדלג לעמוד הבא, כי הוא נמצא בעסקים עם מחזור מעל 300,000. אבל רגע, ב-2022 הוא היה עם מחזור של כלום, 30, 40, 50, אז מה אם העסק שלו גדל פתאום באופן מטורף? אוקיי, אז הנה הג'סטה השנייה לעסקים שנפתחו ב-2022-2023, אתם תהנו מזה שהעסק שלכם גדל בענק ב-2023. מי שלא ייהנה מזה, זה כל מי שפתח עד 31 לדצמבר 2021, לא מעניין אף אחד כמה הרווחתם ב-2023, כי זה לא חלק מהחישוב. אם ב-2022 המחזור שלכם היה בתוך הטווח הזה, הנה המספרים שתקבלו, לא שקל יותר ולא שקל פחות. אז זה הטבלה, ככל שחוץ מבשלושת המדרגות הראשונות, שיהיה אין הבדל כמה העסק שלכם הפסיד, כלומר מה היה המחזור שלכם, מה היה ירידה במחזור, לגבי שלושת המדרגות הנוספות, עד 200, עד 250 ועד 300, בהחלט יש הבדל ככל שהעסק ירד יותר, באותה השוואה שדיברנו מקודם, אוקטובר או ספטמבר 2023, מול אוקטובר או ספטמבר 2022, אותה השוואה, ואם פתחתם 2023, אז השוואה של ממוצע ממועד הפתיחה עד ספטמבר 2023 מחולק ב9, אז בכל ההשוואות האלה, ככל שההפסד של העסק, ההיקף הירידה יותר גדול, הסכום יותר גדול. ועכשיו אנחנו עוברים לחלק, אם עד עכשיו זה לא היה מסובך, שימו לב לשלב הבא. שלב הבא זה עסקים עם מחזור מעל 300,000. עכשיו, עוד פעם אני מזכיר פה משהו חשוב. יכול להיות מצב, וזו שאלה שנשאל כל הזמן, האם עוסק פטור ב-2022 מקבל רק 3,000 או 4,000 או 5,000 שקל לפי הטבלה הקודמת? לא. מעניין את מדינת ישראל כמה הוא עשה ב-2023 כדי להחליט כמה הוא יקבל בגלל המלחמה. למה? כי יכול להיות מצב, כמו שתיארתי מקודם, שהוא ב-2023 בעזרת מחזור יותר גדול עבר את העוסק פטור, הפך גם לעוסק מורשה, זה לא מה שמשנה, אבל עבר לעוסק מורשה, הוא מגלגל יותר מ-300,000 שקל בשנה שלמה, ולכן הוא ייכנס לקטגוריה של עסקים עם מחזור מעל 300,000, וייכנס פה לחישוב הזה. עכשיו מה החישוב? גם פה אמרנו כבר שתי ג'סטות לעסקים חדשים. אם העסק נפתח עד 31 לאוגוסט 2022, הגובה התגמול הוא ממוצע של התשומות שהוגשו למע"מ מספטמבר 22 עד אוגוסט 2023. כלומר, אם לדוגמה, עכשיו מה זה תשומות? תשומות זה בעצם כל חודש עוסק מורשה מדווח מה ההוצאות שלו. עכשיו, האם הוא מדווח כמה הוא משלם על ביטוח? לא, כי ביטוח זה לא הוצאה עם מע"מ. האם הוא מדווח כמה הוא משלם ארנונה? לא, כי ארנונה זה לא הוצאה עם מע"מ. מה הוא מדווח למע"מ? הוא מדווח אם הוא סוחר מחנות, הוא מדווח אם הוא קונה חומרים, חומרי גלם, מוצרים למכירה וכן הלאה וכן הלאה, שירותים, שירותי רואי חשבון, כל מיני שירותים אחרים שהוא נדרש, בשירותים האלה יש מע"מ, ולכן הוא או רואי החשבון שלו בעצם מדווחים למע"מ מה ההוצאות של העסק חודש בחודשו או דו חודש בדו חודש. אז כיוון שיש את הנתונים האלה למע"מ, קל מאוד למע"מ לשלוף את הנתון מספטמבר 22 עד אוגוסט 2023, זה 12 חודשים בדיוק, מחלקים ב-12, מכפילים את זה לפי גובה הירידה ב-7, 11, 15 או 22, וזה הסכום שתקבלו. עכשיו, אני לא אכנס פה לדוגמאות וכולי, כי באמת לא חסרות דוגמאות, ואנחנו נלך לחלוטין לאיבוד. בעצם יש פה חישוב מדויק של ממוצע ההוצאות, מחולק ב-12, מוכפל ברכיב שהוא מושפע מגובה הירידה, ואת הסכום הזה אתם מקבלים. אז זה רכיב אחד. רכיב שני, מדינת ישראל בעצם בחוק הזה באה ואומרת, אני רוצה שתשאירו את העובדים אצלכם.
שלמו להם שכר, אני אפצה אתכם. האם המדינה אומרת אני אפצה אתכם בכל ההוצאה? ממש לא. אם לדוגמה העסק ירד ב-20%, כמה מדינת ישראל תפצה עסק כזה? היא תפצה ב-20%, כפול 75% מעלות השכר, את זה היא תשלם. עכשיו מה זה עלות שכר? עלות שכר זה מה שמופיע בדוח 102 למס הכנסה, שזה ברוטו, מכפילים את זה ב-1.25 שזה ברוב העסקים זה עלות השכר, ואת זה מקבלים מהמענק. זה אומר שבעצם עסק יקבל, אם הוא יורד ב-100%, הוא יקבל 75%. המקסימום שיכול לקבל זה 75% מהשכר שהוא באמת שילם לעובדים, וזה בתנאי שהוא שילם באמת לעובדים. העסק ירד רק ב-50%, אז הוא יקבל חצי מ-75, 37% ממה שהוא ירד. ובעצם זה אומר שהמדינה מצפה שכל מי שפה מעסיק עובדים ישאיר את העובדים, ישלם שכר באוקטובר רגיל, ויקבל בין 10%, 15% ל-75%. זה המקסימום שהוא יוכל לקבל מההוצאות שהוא הוציא על אותו שכר. סך הכל החישוב שהוא יקבל מענק זה רכיב התשומות הזה, מה שדיברנו מקודם, פלוס רכיב השכר. עכשיו יש פה צ'ופר ואני מדלג פה לשורה האחרונה, היה והחישוב המדויק לעסק מסוים יוצא יותר נמוך ממה שהוא היה מקבל אם המחזור שלו מתחת ל-300,000, הוא יקבל את השורה האחרונה במחזור מתחת ל-300,000. אני אסביר שוב. נניח שהיה לו הוצאות שכר 50,000 והוא מקבל 10,000 חזרה. היה ואין לו הרבה הוצאות, הוא מקבל על ההוצאות רק 1,000 שקל. סך הכל הוא אמור לקבל לפי החישוב הזה, עוד פעם לא עשיתי פה חישוב, זה לגמרי תיאורטי, 11,000. אז המדינה אומרת רגע, בוא נלך אחורה, 11,000 זה פחות מ-14,000. אז אם היה לך ירידה של מעל 80%, והחישוב המלא של לקוחות, של בעלי עסקים שמרוויחים יותר מ-300,000 הוא 11,000, אתה תקבל 14 ולא 11. למה? כי אין מצב שהמחזור שלך הוא מעל 300,000 ואתה תקבל פחות ממי שהמחזור שלו הוא מתחת ל-300,000. היה ו-11,000 הוא יותר מ-7,000, כי הירידה שלך היא רק 40 עד 60, אז אתה תקבל 11,000 כי זה החישוב המדויק. כלומר המקסימום שתקבל זה או החישוב המדויק של החשבון הזה, או השורה האחרונה בטבלה הקודמת, הגבוה מביניהם. עכשיו דיברנו מה קורה כשהעסק נפתח לפני 2022, לפני ספטמבר 2022. מה קורה? והנה אנחנו מדברים על הג'סטה השלישית לעסקים חדשים. הג'סטה השלישית לעסקים חדשים זה שבעצם גם פה מוחקים, מרגע תחילת הפעילות עד 31 לאוגוסט או 30/9/2023, מחלקים את זה במספר החודשים מרגע הפתיחה עד אוגוסט-ספטמבר 23, ותקבלו את הכסף לפי הממוצע הזה. זה אומר שבעצם יכול להיות מצב שאם פתחתם בינואר 23 ויש לכם הרבה מאוד הוצאות, אז ייקחו את ההוצאות מינואר עד אוגוסט, יחלקו ב8 וזה החשבון. אבל מה לעשות אם העסק נפתח ב-2020 וההוצאות שלו בינואר עד אוגוסט 23 היו הרבה יותר גבוהות מאשר ספטמבר עד דצמבר? התפקת. כיוון שפתחת את העסק לפני 2021, לפני אוגוסט 22 ליתר דיוק, מה שמעניין את המדינה זה רק מספטמבר עד אוגוסט 23. אז מי שנפל פה בין הכיסאות זה עסקים שנפתחו לפני דצמבר 2021 ועלו בענק, עסקים שנפתחו עד ספטמבר 2022 וההוצאות שלהם עלו בענק במהלך 2023, כל אלה בעצם נדפקו, כי יכול להיות מצב עסק שכיום יש לו הוצאות של 30-40 אלף שקל, ואם היו לוקחים את מלוא ההוצאות שלו מספטמבר עד אוגוסט, יכול להיות שהיה זכאי לסכומים של 20-30 אלף שקל. אבל רגע, קודם מסתכלים האם בכלל
הוא מתחת ל-300,000 שקל. אבל אם ב-2022 הוא היה פחות מ-300,000 שקל, אז הוא בכלל יקבל 4,000, 6,000, 9,600, 12,000. בכלל לא מעניין מה ההוצאות שלו ב-2023. ולכן עסקים שנפתחו לפני 2021 ולפני ספטמבר 2022, מבחינת החישוב, נדפקים פה ללא שום ספק. עסקים שנפתחו ב-2022 ו-2023, יש להם פה ג'סטה באמת בשלושה רכיבים. אחד, יכול להיות שכתוצאה מגידול גדול בעסק ב-2023, הם בכלל יחשבו כאילו המחזור שלהם 300,000, למרות שהם עדיין לא הגיעו אף פעם ל-300,000. זה אחד. שתיים, יכול להיות שכתוצאה מגידול מאוד גדול בהוצאות שלהם ב-2023, מישהו באמת מוכן להתחשב בגידול הזה. אז יש להם פה שלוש ג'סטות מאוד גדולות שנכנסו לזה. רציתי לדבר טיפה לגבי מעסיקים, אבל אני מאמין שאין פה הרבה מעסיקים, אז אנחנו נמשיך הלאה. עכשיו השאלה היא מה לעשות כרגע. אז קודם, אם אתם עד 7 קילומטר בדרום, 6 קילומטר בצפון, אפשר לבקש מקדמות. מעל 7 קילומטר עד 40, חכו לתקנות. מעל זה אתם צריכים לחכות במערכת, לפתיחת המערכת. כבר עכשיו אפשר לבדוק מה מחזור ההכנסות שלכם באוקטובר או ספטמבר, אוקטובר 2023. אפשר לבדוק כבר את הנובמבר, אפשר לבדוק גם את דצמבר. עדיין אפשר להשפיע על ההכנסות שלכם בנובמבר, דצמבר, כדי לראות האם אתם זכאים או לא זכאים. אם אתם שואלים אותי אם כדאי לעצור את העסק בשביל לקבל מענקים, אישית אני אגיד לכם את תשובתי, לא. כמה שתקבלו מענקים, ראיתם, החישוב הוא כל כך מסובך והפיצוי הוא כל כך דמוך, 22% במקסימום מבחינת תשומות, עוד מקסימום 20, 30, 40, 75% אפילו מהוצאות שכר שהוצאתם ממילא. מדובר בתגמול מאוד נמוך יחסית למה שאתם יכולים לעשות אם העסק שלכם פעיל, אם הוא יכול להיות פעיל, ולכן בשאלת האם כדאי בשביל לקבל מענקים לא להפעיל את העסק, אני חושב שההיגיון הבריא אומר שלא. דבר רביעי שאפשר לעשות זה לבדוק למקדמות המס, מקדמות ביטוח לאומי. עוד רגע אני אראה לכם כלי שאני אתן לכם אותו בחינם, איך לעשות את הבדיקה הזאת. לבדוק את ההפרשות לפנסיה וקרן השתלמות כנ"ל אני אראה לכם, וכמו שאמרתי מקודם, לא לבנות על המדינה. מי שיכול להפעיל את העסק שלו ולהרוויח יותר מאשר המענקים, כנראה שהוא יהיה במצב הרבה יותר טוב ממי שיעצור את העסק רק בשביל לקבל מענקים. ואני מזכיר שוב, המענקים חייבים במס וחייבים לקחת את זה גם בחשבון. סרטון קצר ומיד נמשיך. צריך איש מקצוע לליווי צמוד? התשובה אולי תפתיע אתכם. כן, עוסק פטור ממע"מ עד כ100,000 ש"ח, אבל אם הוא באמת מרוויח כ70 עד 100,000 ש"ח בשנה, ייתכן והוא חייב במס הכנסה על הרווח, ואם לא ישלם מקדמות מס ואין מי שיעקוב אחרי זה, הוא יצטרך להשלים אלפי שקלים עם ריבית והצמדה. עוסק פטור שמרוויח למעלה מ63,000 שקלים בשנה, חייב בביטוח לאומי כעצמאי, ואם הוא לא יגדיר את עצמו בביטוח לאומי כמו שצריך ולא ישלם מקדמות ביטוח לאומי, הוא יצטרך להשלים אלפי שקלים דמי ביטוח, ושוב עם ריבית והצמדה. בעל מקצוע שלוקח אחריות על כל התיק של העוסק פטור, ידאג שתשלמו במהלך השנה את כל מה שאתם חייבים לביטוח לאומי ולמס הכנסה, בלי ריביות, בלי הצמדה ובלי קנסות. כדאי. רוצים לשמוע עוד? לחצו כאן. אוקיי, אנחנו ממשיכים הלאה. אז כמו שאומרת פה הכותרת, האם חובה או כדאי לקחת איש מקצוע, חושב שקיבלתם תשובה לדבר הזה. בעיקר אם מדובר באיש מקצוע שבאמת דואג שתשלומי המקדמות מס ותשלומי ביטוח לאומי באמת עונים על מצב העסק, ולא מספר שמס הכנסה קבעו שאין שום קשר בינו לבין המציאות של בעל העסק עצמו, ולא בהקשר לנקודות זיכוי של בעל העסק, ובעוד דברים שצריך לקחת בחשבון, ובעיקר לעקוב אחרי העסק ולראות שבאמת יש קשר בין מצב העסק העדכני לבין המקדמות שמשולמות בפועל. אז הנה דוגמה, זה פריסת הלקוחות שלי באמצעות חשבונית דיגיטלית. באמת יש לי לקוחות משתולה בצפון
לקוח שהגשתי עבורו אפילו בקשה כבר לזה, לקוחה מאילת וממש מכל רחבי הארץ, מזרח, מערב, גוש דן, ירושלים, דרום, באר שבע וכולי. אז זה לגבי העסק שלנו והפריסה שלו ברחבי הארץ. הדבר הבא שאני מראה לכם פה, זה, אני רציתי להדגים את זה, אבל אנחנו כבר שעה ורבע בתוך ההדרכה. זה כלי דיגיטלי שאני פיתחתי אותו בשנה שעברה, נתתי אותו גם לעשרות, אולי אפילו 100, לא זוכר כמה, 120 בעלי עסקים ברחבי הארץ, נתתי אותו חינם, אני נותן אותו השנה גם חינם, גם בגלל המלחמה, גם לכל מי שפה. בעצם זה כלי שבו אתם שותלים, אתם רואים את החיצים, פה בצד ימין, למעלה, למטה, בשלושה מקומות, בצד שמאל, בשלושה מקומות, ובעצם אתם שותלים את מצב העסק שלכם. מה היה הכנסות מינואר עד אוגוסט, מה היה הוצאות רכב, מה היה הוצאות משרדיות, מה הוצאות משרד ביתי וכו' וכו'. המערכת תעשה לכם כמה חישובים. דבר ראשון, היא תגיד כמה אתם חייבים במס, איזה מדרגת מס אתם, כמה המס הסופי שלכם, בהתאם לנקודות זיכוי וכו' וכו'. כמה הפרשה לפנסיה. קודם אם תכתבו שאתם כבר מפרישים לפנסיה, אז המערכת תראה לכם, פה 24,816, כמה עדיין אפשר להגדיל. אם אתם מפרישים לקרן השתלמות 5,000 בשנה, פה כתוב לכם שכדאי לכם להגדיל ל10,139. השורה התחתונה מופיעה פה למטה. המלצת מיסוי, האם להגדיל או להקטין מקדמות מס, האם להגדיל או להקטין מקדמות ביטוח לאומי, והאם להגדיל הפרשה לפנסיה. כמה להגדיל? אז לא רק שפה יש לכם בעצם את הסכום שכדאי להגדיל, אלא אתם יכולים לשחק עם זה. במקום שיהיה כתוב 5,000, תכתבו 7,000, ותראו מיד איך השורה האדומה של כמה מס תצטרכו לשלם, קטנה, גדלה, בהתאם לכמה שאתם מפרישים בפועל. כלומר זה בעצם כלי אוטומטי שמראה לכם אונליין מה מצבכם. בכוונה לקחתי פה את ינואר עד אוגוסט, גם בשנה רגילה כמו 2022, כיוון שזה תקופה עכשיו, נובמבר, יכול להיות שאין לכם עדיין נתונים של ינואר עד אוקטובר, זה עדיין טרי, ולכן ינואר עד אוגוסט זה נתונים שאמורים להיות לכם בצורה מסודרת, וכמובן אם זה אצל עורך חשבון שלכם, אז לבקש מהרואה חשבון ולשתול את הנתונים ולראות מה כדאי לעשות הלאה. במקרה יצא שגם חרבות ברזל, המלחמה נפלה עלינו בתקופה של אוקטובר, ספטמבר-אוקטובר, בדיווח של ספטמבר-אוקטובר למי שדו חודשי, ולכן הכנסתי את הרכיב החדש הזה. כמו שאמרתי, הכלי הזה, הוצאתי אותו בפעם הראשונה ב-2022, השנה התקנתי אותו. מה שעשיתי פה זה שני דברים, עשיתי פה שני שדות. אחד, שכל עסק יכול למלא כמה חודשי השבתה שלו. מה הכוונה? אם בינואר עד אוגוסט עשיתם את הנתונים האלה, יכול להיות מצב שהמערכת בעצם חושבת שאם הרווחתי מינואר עד אוגוסט סכום מסוים, היא תחלק ב8, ככה הכלי הזה בנוי, תכפיל ב12 ותגיעו לסכום השנתי שלכם. אבל מה לעשות, פרצה מלחמה, אז פה אני מאפשר לכם לכתוב האם העסק קצר לגמרי לכמה זמן. פה אתם יכולים לכתוב חצי חודש, אתם יכולים לכתוב חודש שלם, חודש וחצי וכן הלאה. בהתאם לזה המערכת תשנה את הנתונים, ככה שהנתונים של ינואר עד אוגוסט יראו מה הצפי של ינואר עד דצמבר. אז זה מצד אחד. מצד שני הכנסתי את המענק הצפוי. עכשיו אין פה כלי שיחשב לכם מה המענק, המענק הוא מאוד מסובך, אני לא רוצה להבטיח שאני אצליח לפתח כלי כזה, אבל מאוד יכול להיות שאני אצליח. במידה וכן, אז תקבלו את הכלי הזה מעודכן, במידה ולא, תעשו חשבון באמצעות המחשבונים שיש באינטרנט, תבקשו מרואי החשבון שלכם, או אפילו באתר של מס הכנסה כשיפתחו את המערכת, תוכלו לחשב כמה מענק מגיע לכם עבור כל חודש, תכפילו ב2, תכפילו ב3, בהתאם לירידות במחזורים בכל חודש בפני חודשו, כל חודש בחודשו, תשתלו את הסכום של המענק השנתי של 2023 פה בריבוע הזה, פה למטה, ובעצם כל החישוב פה ישתנה. ואז לא יהיה מצב שקיבלתם מענקים, זה לא נלקח בחשבון במקדמות מס, זה לא נלקח בחשבון בשום דרך, ואז תצטרכו להשלים מס. ועוד פעם אני מזכיר, בשנת הקורונה, שנות הקורונה 2021, הרבה מאוד בעלי עסקים נדרשו, חלק נדרשו להחזיר בכלל, אבל אלה שלא נדרשו להחזיר, קיבלו עשרות אלפי שקלים שאף אחד לא לקח בחשבון במקדמות מס שהם יקבלו את הסכומים האלה,
ובסופו של דבר לא רק שהם לא קיבלו מס חזרה, הם עוד שילמו השלמות מס מטורפות עם ריבית והצמדה וכו'. לכן אפשר להשתמש בכלי הזה ולגלות מה המצב נכון לכרגע. כמו שאמרתי מקודם, את הכלי הזה אני אשלח אוטומטית, לא יודע אם באותו מייל יחד עם ההקלטה, הבטחתי הקלטה לכולם, אני אשלח את ההקלטה לכולם, מעבר להקלטה אני אשלח גם את הכלי הזה לשימוש לכל מי שרוצה. אז זה דבר אחד. אני אעכב אתכם לעוד 4 דקות עם הסרטון הזה. אם אתם שכירים, הסרטון הזה ממש לא בשבילכם. אבל אם אתם עצמאים או חושבים לפתוח עסק, יש לי בשורה מטורפת עבורכם. בעלי עסקים רבים רואים שתשלומי המס פוגעים להם בטירוף בכסף שנשאר להם בבנק. בכל חודש הם מקבלים עוד תשלום לרשויות ועוד תשלום, ונמצאים בחוסר אונים. מאיפה זה בא ומה הפעם? כמה זה מבאס לשלם משהו שאתה לא חייב לשלם אותו? ומה אם הייתי אומר לך שב10 השנים הקרובות תוכל להרוויח עשרות אלפי שקלים שאתה מבזבז סתם? שלום, אני אלי קלוקמן, עוסק בתחום החשבונאות למעלה מ-25 שנה, ומומחה לחיסכון במס לבעלי עסקים בדיוק כמוך וכמוך. אני שמח לספר לך שיש דרך איך לעצור את המיסים ולצמצם אותה. אם תבין כמה דברים פשוטים בניהול העסק שלך מול הרשויות, אתה יכול לחסוך אלפי שקלים ואפילו עשרות אלפי שקלים בשנה. אם תבין את השיטה, תוכל להשאיר את המס בכיס. ראשית כל, אתה חייב להבין שגם אם לקחת איש מקצוע שיטפל לך בדיווחים לרשויות, זה לא פותר את בעיית המיסים והבהירות של העסק. למה? רואי חשבון או יועץ מס מקבלים את החומרים, מדווחים את כל הדיווחים הנחוצים, אבל אם הם מדריכים אותך במהלך הדרך, האם נותנים לך עצות שיחסכו לך כסף לקראת סוף השנה ולכל אורך השנה? האם זה בכלל תפקידם? רוב בעלי עסקים מרגישים שהם מטופלים והם שעננים. התרגלנו כבעלי עסקים לזרוק את ההתנהלות הפיננסית על רואי החשבון שלנו, כאילו הוא מנהל את העסק במקומנו, ופה באמצע יש הרבה מאוד כסף שנופל ואתם מפסידים אותו. זו לא אשמתך שאף אחד לא לימד אותך את השיטה. השיטה היא התנהלות נכונה על רשויות המס בצורה שתחסוך לך מיסים. גם אחרי הדיווחים, איפה שנגמר התפקיד של הרואה חשבון, מתחיל התפקיד שלך. אתה צריך לדעת כמה הפרשה לפנסיה יכולה לחסוך לך מס, כמה הפרשה לקרן השתלמות יכולה, האם כדאי להחליף רכב לרכב סחור, ליסינג, או לקנות רכב חדש. יש כל כך הרבה הוצאות מוכרות שלא ידעת עד היום על קיומן. ידעת שאם אתה מנהל את העסק מהבית, אתה יכול לקבל הוצאות של הבית שיהיו מוכרות, כגון חשמל, מים, אינטרנט. כל הידע שחסר לך נועד שתוכל לקבל החלטות שיכולות לחסוך לך אלפי שקלים מס. תחשוב מה היית עושה עם עוד אלפי שקלים בחודש שמתקברים לעשרות אלפי שקלים בשנה חיסכון במס. כמה כסף יישאר לך לדברים החשובים בחיים, חופשים ונופשים, לחתונות של הילדים, להשקעות, במיוחד בתקופה הזאת. כסף נוסף שכבר עבדתם קשה עבורו ואתם זכאים לו, אין סיבה שלא יישאר אצלכם. מאז 2017 חסכתי לבעלי עסקים מאות אלפי שקלים ואפילו מיליוני שקלים. מדינת ישראל בטח כועסת עליי, וראיתי כי טוב, אני רוצה לעשות את זה גם עבורך. אני רוצה להחזיר לידיים שלך את הכוח על הכסף שנשאר לך בכיס כדי לחיות. ועכשיו החלטתי לארוז את הידע שצברתי מהלך השנים עבור בעלי עסקים נוספים בישראל. ידע שלא יישאר רק אצלי, לכל מי שמרגיש את עול המיסים על כתפיו. לכן בניתי קורס ייחודי שנועד עבורכם, בעלי העסקים הקטנים, שמדבר בשפה שלכם, שבנוי בצעדים קטנים, צעדים קטנים לך בעל העסק, שיובילו לצעד גדול בחיים שלך. מחיר רגיל של קורס כזה שיחסוך לכם עשרות אלפי שקלים, היה צריך לעלות לך כמה אלפי שקלים, אבל מבחינתי מחיר הקורס הוא 1,300 ש"ח בלבד. וכעת, בתקופה הלחוצה הזאת, החלטתי לעשות מחיר חריג מאוד, כדי באמת להגיע ולתרום מהידע שלי לכמה שיותר בעלי עסקים. ואני עושה הנחה מיוחדת של יותר מ-60% מהמחיר המלא. מחיר הקורס יהיה רק 497 שקלים, כולל מע"מ בלבד. המחיר הזה לא יישאר לתמיד. אנחנו מבטיחים את המחיר לרכישה עד סוף החודש הזה בלבד. אני רוצה להראות לכם כמה לקוחות שבזכות השיטה שלנו, הידע והמידע שאנחנו נותנים להם, חוסכים מס בנוחות וביעילות. לעבוד עם אלי זה תענוג צרוף. אני הייתי פעם צריכה לרדוף אחרי רואה חשבון שיעזור לי עם מה שאני צריכה, אבל היום אני לא צריכה לחשוב על זה בכלל. אלי דואג לי והוא פשוט מטפל בהכל ופשוט אומר לי מה אני צריכה לארגן, איזה חומרים, וזה עושה לי שקט, זה עושה לי שקט נפשי, שזה מה זה חשוב. פשוט תראו כמה הוא מבין, כמה הוא שוחה בפרטים הקטנים, הכל כל כך מסודר, וזה חוסך לי גם זמן וגם כסף.
לזכות בהטבה לרכישת הקורס במחיר המוזל, תנסו עכשיו לקישור למטה, או אפרט בצורה מסודרת את תכני הקורס, ואיך הקורס הזה יחסוך לכם מס עוד השנה. טוב, אז חדי העין אולי יראו פה למעלה את המילה קוד קופון ברזל, אז באמת לרגל המבצע חרבות ברזל, אז החלטתי לתת עוד יותר הנחה מההנחה שממילא הייתה פה בזה, ובעצם אם אתם כותבים קוד קופון של ברזל, אתם בעצם תקבלו 50% נוספים, כלומר 248.5 בלבד יעלה הקורס הזה. כדי להיכנס אני שולח לכם כרגע את הקישור לקורס הדיגיטלי. אני אשמח לעמוד לשירותכם, לשאלות, לכל דבר. אנחנו, המשרד שלי, כל העובדים עומדים לרשותכם, וכמו שאמרתי, גם את ההקלטה של ההדרכה הזאת וגם את הכלי הדיגיטלי אשלח לכם בחינם, ושיהיה בהצלחה לכולם ושנעבור את המלחמה שלמים, בבריאות שלמה וכמה שיותר מהר. שיהיה ערב טוב לכולם, תודה.